ופתאום אני פורץ בבכי, ואני פשוט אומר לו שחזרתי בתשובה, שאני דתי. פתאום הייתי גאה בתהליך שאני שומר שבת ואני מניח תפילין, ואני רוצה לעשות צדקה, שאני רוצה לעשות טוב. ופתאום אני מבין בעצמי שאני מתבייש ממשהו שאני בעצם גאה בו. בישראל, ושהייתי בן 8 עברנו ללונדון, ואז בגיל 19 חזרתי לישראל להתנדב לצבא, ופה שירתתי, התחלתי עוד פעם לדבר עברית, דיברתי ככה, לא הבנתי כלום, אבל אז התאקלמתי פה, וזהו, ואז חזרתי ללונדון, עשיתי שם מוזיקה של טכנולוגיה עם מפיקים ודברים כאלה. אז בגיל קטן היה רב פה ורב פה, ולא באמת, כל הזמן היה לי הרגשה טובה. שהסתכלתי על רב, מישהו עם זקן, אמרתי אני יכול ללמוד משהו ממנו. ובאמת היה לי אנשים שכל הזמן חייכו אליי, נתנו לי באהבה. לא באמת התחברתי לזה, אבל אמרתי לעצמי, כאילו, וואו, תראה שהיה לי תלית, כל הזמן התרגשתי, אמרתי, תראה איזה תלית, את זה של התלית. וכן, זה היה כזה קידוש עם טלפונים בזה, אתה יודע, משפחה, כולם ביחד. וזה באמת היה, ככה, כאילו, משהו שמסורתי, משהו שאנחנו פשוט עושים, כמו כולם. זה היה בזמן של הקורונה, לא היה לי כלום מה לעשות, ופתאום מישהו בקבוצה אמר לי, הנחת תפילין, יש קבוצה, הנחת תפילין 30 יום. אם אתה מניח תפילין 30 יום, אתה תקבל פרס. אז טוב, אמרתי, זה לא בשביל הפרס, אני גם ככה לא מנצח בכלום בלוטורי בזה, אני לא בן אדם שזה. אבל אמרתי, יאללה, בשביל הכיף, נעשה את זה. אז יום אחד התחלתי להניח תפילים, ואז עוד יום, ואז עוד יום. ובעצם כל יום שעבר אני קם אחרת, אני קם עצוב, אני קם עצבני, אני קם שמח, ולפעמים אני לא רוצה להניח תפילים. ואמרתי לעצמי שאני חייב להניח תפילים, אפילו שאני עצבני. ופתאום ראיתי אז שוואו, אני יכול לדבר עם קדוש ברוך הוא בדיוק כשאני עצבני, בדיוק כשאני עצוב. ואמרתי, זה לא זמן להתרחק מזה בגלל שלא בא לי, זה זמן להתקרב. ואחרי החודש הזה, באמת ניצחתי 10 פאונד. עם כולם, היה איזה 50 אנשים ששמנו תמונה, ואני ניצחתי 10 פאונד. אז הבאתי את זה לצדקה, אמרתי, טוב, מה אני אעשה עם 10 פאונד? תן לצדקה. ואז אמרתי, בחודש השני, אני רוצה לעשות את זה. עכשיו, אני רוצה להתנדב לזה. ובחודש השני, לא יודע מה קרה, אבל פתאום כל השאלות שלי, יום אחד אני זוכר שכל השאלות שלי בראש הפכו לתשובות. אבל בשנייה אחת, עכשיו שאני חושב על זה, זה כאילו יותר גדול ממה שזה היה, אבל שהייתי במקום הזה, אני זוכר שפתאום, שהנחתי תפילים, פתאום בכיתי ונפרקתי, ואני פשוט, הכל ששאלתי את עצמי בחיים, פתאום הכל כמו פאזל, הכל נהיה הבנה. ומהיום הזה אמרתי לעצמי, קדוש ברוך הוא, אני רוצה להחזיר לך, אני רוצה להגיד לך תודה על כל מה שהבאת לי, כי פתאום באמת ראיתי כמה קדוש ברוך הוא הביא לי בחיים, שלא רק שאני יהודי, אבל זה שאני יכול להכיר בו. וזה באמת היה הניצוץ הגדול שלי עם התפילין, בחודש השני שהנחתי. ומאז, אני כבר 3 שנים, אני שם תפילין כל יום. וזה הדבר שאני הכי מתרגש בו ביום, שאני יכול לאזן את עצמי למקום הזה. אבל באמת המהפך שהפך אותי להגיד, טוב, אני חזרתי בתשובה, זה שהייתי אצל הפסיכולוג אחרי 2 שנים, באמת עברתי משהו שרציתי להתגבר עליו וזה, ואחרי 2 שנים שהייתי בפסיכולוג, הוא אמר לי, בן, מה אתה הכי גאה בו בשנתיים האלה?
ובאמת חשבתי, אמרתי, רגע, המוזיקה, אולי השירים שהכנתי, אולי זה שאני לא יודע. ופתאום אני פורץ בבכי, ואני פשוט אומר לו שחזרתי בתשובה, שאני דתי. פתאום הייתי גאה בתהליך שאני שומר שבת, ואני מניח תפילין, ואני רוצה לעשות צדקה, שאני רוצה לעשות טוב. ופתאום אני מבין בעצמי שאני מתבייש ממשהו שאני בעצם גאה בו, שאני בעצם נפתח לי את כל הזה. פתאום אני אומר לעצמי, לא להתבייש בן, זה באמת אתה. ואני מתפלא, אני אומר, בן, אתה עכשיו בכית ואמרת שאתה גאה שאתה שומר שבת ואתה מניח תפילים ושאתה שם כיפה. כאילו, כן, אתה גאה בזה, אז תהיה גאה בזה. ופתאום שמה נפתח לי, שמה אמרתי לעצמי, זהו, זה מה שעושה אותי שמח, זה מה שאני הולך פה. והתובנה, באמת התובנה, שהכרתי את הטוב בזה. ואני רוצה רק להביא דוגמה אחת, שאני למדתי מוזיקה מהאוזן, ואני הבנתי שבן אדם שלומד עכשיו מהתיאוריה, הוא רק יודע לקרוא, כמו הלכות בתורה, הוא רק יודע לקרוא. אבל יש גם את הלב. יש בן אדם ששומע מוזיקה ומנגן עם כל הלב, ואולי בן אדם הזה לא יודע איך לנגן עם התיאוריה, אבל הוא יודע איך לרגש אנשים. אבל אם אתה מחבר את זה ביחד, את המוזיקה ואת השמיעה ואת הלימוד, יש לך משהו כל כך יפה, וזה בעצם אני כל הזמן אומר מוזיקה עם שמיעה, אבל אז גם ללמוד את התיאוריה נותן לי להיות יותר חופשי. אז גם אם אני טוב בחיים, כמו שכולם רוצים להיות טובים, כולם רוצים להיות, לא רק דתיים, אם הם לוקחים את התורה והם רואים מה טוב בדבר הזה, מה טוב במצווה הזאת, מה טוב אם אני שומר נגיעה, מה טוב אם אני שומר שבת, מה טוב בזה, ואז לוקחים את הלב שלך, שמי אתה, ואז אתה מחבר את זה ביחד. אתה באמת בא למדויקות, אתה יותר מדויק בחסד שלך. יש דרך להביא צדקה למישהו. צריך להביא את זה עם, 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 עם חיוך. אסור להביא צדקה עם, ועשיתי שתיהם. והרגשתי איך מרגיש שאני מביא משהו בכעס ואני מרגיש משהו בשמחה. ופתאום אני מתחיל לחווה, אני פתאום רואה את הערך של דברים בחיים. ופתאום אמרתי, יש לי תורה, יש לי משהו, לא, אל תקראו לזה אפילו תורה, תקראו לזה, יש לי משהו פה שאני עכשיו רוצה, יש לי הרגשה שאני רוצה להיות הכי טוב בחיים שלי. אז הנה יש לי משהו עכשיו שאני יכול להשתמש ובאמת ללמוד איך לפתוח את עצמי יותר לעולם. אז היה לי הרבה אתגרים, ואתגרים מאוד יפים אני רוצה להגיד, בגלל שלא הייתי מודע לאתגרים האלה. אני זוכר שהייתי אצל בני דודים שלי, ופתאום אני בא עם כיפה וציצית פה לחופש לישראל, ופתאום הם אומרים לי, מה זה בן, מי מדבר איתך? מה קרה עכשיו? מה פתאום מתחילים לדאוג לי? פתאום אני אומר, מה כל כך גרוע בזה? כאילו אני בחיים לא ראיתי שיש הבדל בכלל. חשבתי כולם אוהבים דתיים, כולם אוהבים את זה, כאילו זה מה שראיתי שהייתי קטן, אמרתי כולם, חשבתי שזה דבר טוב, אבל פתאום אנשים מסתכלים עליי כאילו זה דבר רע. ופתאום אני מתחיל להרגיש הבדל בין העולם. פתאום אני מתחיל להרגיש, רגע, אני עושה משהו טוב, ופתאום הרגשתי זה כל כך חשוב לי. ואני אכפת לי מה שאנשים חושבים עליי, בטח המשפחה שלי, בטח הבני דודים. ופתאום אני מקבל הסתכלות לא טובה. אז פתאום אני מרגיש הפרדה, אני מרגיש לבד. ואמרתי, זה לא מה שאני רוצה. אז יש לי החלטה, או אני עכשיו חוזר לחיים שלי, או עכשיו אני באמת נאמן למה שחשוב לי בתוכי. ובחיים לא חשבתי שיש הפרדה כזאת עצובה בין אנשים, בין חרדי, בין דתיים ובין חילונים. כאילו בחיים לא חשבתי, חשבתי כולם לב טוב וככה העולם. אז היהדות עכשיו זה החיים שלי בעצם, שאני רוצה
ללכת עם המוזיקה שלי, עם עם הדיבור שלי, עם הכל, זה הכל להתקרב לקדוש ברוך הוא, בעצם להתקרב לעצמי, להתקרב לחיבור של העולם הזה, למה העולם נברא, ולשנות את כל הדברים שעשו לי רע, ולעשות אותם טוב, ובעצם זה לא בשבילי להיות דתי ותורה, זה לא כמו לשחק טניס או משהו אחר, זה הכל. איך אני חי את החיים בדרך של התורה ובדרך שהלב שלי, כאילו איך אני מחבר את הכל ביחד.